Hello, every meow. How are you? Fine, thank you. Oh my god! I wish I were a bird. למה אתה מדבר באנגלית? הבת שלי נוסעת לאמריקה. האם אתה ציפור? אני אינני ציפור. אני רק חתול, לא יותר ולא פחות. אם אני לא חתול, אז מה אני? הפרצוף שלך קצת מזכיר לי את... ראש הממשלה לשעבר, נפתלי בנט. I'm sorry. האם אתה חתול אמיתי? אבל תסתכל על לשון החתול שלי, זאת הוכחה שאני חתול. גם לי יש לשון של חתול. אז אני אתלוש לך את הלשון! מה? למה?